משפחת אלמלא יחיקה, משפחת מעלה הלומים הכואבת. מתן, השם יקום דמך, אנחנו נקום דמך, צה"ל יקום דמך. צר לי על ילדינו שנהרגים במלחמת של האור כנגד החושך, של החמאס ושותפיו וחבריו ותומכיו, מלחמה למול מי שמנסה לכבות את האור הגדול של עם ישראל כבר 3,700 שנה. אנחנו נמצאים במערכה קשה, כואבת, של מפלצות מול בני אדם, של בני האור מול בני החושך, של אלה שמה שהם יודעים זה תועבה מול אנשים שכמו שסיפרו לי על מתן, מלאים אור, מלאים רצון להיטיב, דואגים אחד לשני, אוהבים אחד את השני. מתן היקר, משפחת אלמליח, משפחת מעלה אדומים, אני אומר לכם בוודאות, אנחנו ננצח. אנחנו לא ניתן לחושך להתגבר על האור. זה כואב לנו. אנחנו בוכים. אבל אנחנו לא בוכים כי אנחנו חלשים. אנחנו בוכים כי אנחנו בני אדם. כי אנחנו טובים. ואם אתם חושבים שהדמעות שלנו זה סימן שאנחנו הולכים להישבר, אתם טועים. אתם טועים. כל המפלצות של החמאס, כל התומכים שלהם צריכים לדעת שאנחנו חזרנו לפה אחרי 3,000, אחרי 2,000 שנה בגלות, ואף אחד לא ישבור אותנו. אף אחד לא יפגע בנו. אנחנו נשנה את התפיסה הזו שהוריד את הראש. אנחנו נשנה את התפיסה הזו שהחלישה אותנו, שסיפרה שקרים, כאילו הם רוצים שלום. אני שלום וכי אדבר, אומר הפסוק, הם על המלחמה. מתן, אני מבטיח לך בשם הממשלה, מבטיח לך בשם העם הזה, שהרוח פה, לא הרוח שאתם שומעים בתקשורת, שהרוח הזו תנצח. היא עמדה מול היטלר, היא עמדה מול היוונים, היא עמדה מול פרעה, היא עמדה מול סטלין, היא עמדה מול הרוצחים בעיראק ובמרוקו. היא עמדה, יש לנו עץ עם שורשים של 3,700 שנה. וכן, לפעמים כואב לנו, ואנחנו בוכים ומזילים דמעה. אבל זה לא בגלל שאנחנו חלשים. בגלל שאנחנו בני אדם. תספרו בגת. תגידו בחוצות אשקלון שאנחנו כואבים כי אנחנו אוהבים. שאנחנו בוכים כי אנחנו אוהבים את חיילי צה"ל. אנחנו אוהבים את בורא עולם. ואוהבים את העם הזה. ואוהבים אחד את השני. וגאים. גאים בעם הזה. העם הזה שעושים יד לשלום לרוצחים מתועבים. אני חייב לומר שאני באופן שהתנגדתי מתוך רצון להגיע לשלום, אולי קצת תמימות, העם הזה ינצח. וכל הרוצחים וכל מי שעומד לחלוטנו לא יצליח, כי הטוב הזה שלך, שלך, של המשפחה שלך, של מעלה אדומים, זה הטוב של העם הזה, של המורשת של העם הזה, שהחזיק המעמד 3,700 שנה. ואנחנו, בעזרת השם, נקום ונתגבר מהכאב, נכאב ונתגבר. באמת כמה? רצה הבורא העולם. כמה כאב עוד יהיה לנו? כל יום אחד הולך ונרצח ונגמר. כמה?
ולהם כואב יותר. ויש לכם מתן, תפקיד, להם כואב יותר, נכאב יותר, נכאב יותר. עם ישראל רוצה לראות אותו, עם ישראל חם, ישראל רוצה לראות הוצאות. אני באמת... חבר'ה, לא להחליף. לא להחליף. לא להחליף. את מעלה אדומים, לחבר. את מעלה אדומים לירושלים, להקשיב לראש העיר. יש. להפריד אותה מהכביש שלנו, זה מלכודת מוות. יש לכולנו כזה בשביל ראש. הכל הפתעה לכלי, הם נוסעים לתוכני. הם נוסעים לתוכני. מתן היה בן בית אצלנו, יקר לי מאוד. מתפלל לי יקר לי מאוד. הם לא יכולים לנסוע איתנו בכביש של בעלי הדומים. תפקיד גדול, והתפקיד הזה להחזיר את החטופים בעזרת השם, ולנצח, ובעזרת השם שהקדוש ברוך הוא יקום למך, ונקם ישיבי זרה וניפר על המקומות.